היום נעשה משהו בלתי נשכח שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. אז שולה ידידה. שולה ידידה טובה, חברה טובה. שולה ואורי חברים טובים מאוד כל השנים. ובאמת זה נמשך כל השנים. אנחנו לא נפגשים הרבה, אבל זה הטבעה של ידידות כנראה, שאפשר לא להיפגש הרבה שנים, ועדיין כל פעם כשנפגשים אז כאילו נפרדנו אתמול. ולא צריך את כל ההקדמות של השיחה, וזה ישר נכנסים ישר לעצם העניין, ללב הסערה. ככה זה עם שולה, ואורי. זהו. שלום שולה, שמעתי שיש לך יום הולדת. אני לא מסוגלת להגיד לך הכל מה שרציתי ומה שאני מרגישה בשבילך. רק דבר אחד, קודם כל מזל טוב, ועד 120. שלום, להתראות. שולה בשבילנו זה בחורה שיש לה ילדים קטנים, מלא ילדים קטנים, אבל אחת לשבוע היא לוקחת חופש, לוקחת קיטבג על הגב, תיק, ונוסעת. ואני שואלת אותה, שולה, לאן את נוסעת? אני נוסעת לאן שיקחו אותי רגליי. ואיפה הילדים? אורי שומר על הילדים, אין בעיה. לשקט הנפשי שלי ולתפקוד שלי זה טוב פעם בשבוע לצאת להתאוורר. ושולה, קיניתי בך. שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. שתי גדות. שולה היא החברה הכי טובה שלי. אנחנו חברות כבר מזה שנים. גידלנו יחד את הילדים הקטנים שלנו. חיתנו את הילדים שלנו, חלק מהם. היא חברת נפש, פשוט חברת נפש. אצל שולה אני למדתי את שיטת אלכסנדר. שיטת אלכסנדר מדברת על הגוף, אבל שולה עושה את זה גם בנפש. היא מרימה את האדם למעלה. תמיד, אבל תמיד, כשהייתי זקוקה לעצה, לתבונה, שולה נתנה את העצה ואת התבונה. ודבר אחד אני מוכרחה לספר, להראות עד כמה החברות הזאת הייתה עמוקה. אני חושבת שהיו לי כבר 5 ילדים, כולל טובי. הגב שלי היה כבר קרוב לרצפה, הכתפיים היו כבר קרובות לרצפה, מרוב טיפול בילדים ונתינה בלתי פוסקת. באתי לאמא שלך יום אחד אחרי הצהריים, ואומרת לי, פנינה, עכשיו את לוקחת את עצמך והולכת להירשם במוזיאון לאיזה חוג שלא יהיה.
אבל את עושה את זה עכשיו. היא הייתה כל כך החלטית, שלא עברו כמה ימים, הלכתי למוזיאון, נרשמתי, ובדרך הזאת פתחתי לי פתח להמשך החיים. הרמתי את עצמי גם בעובדה שהתחלתי לעבוד בחמר. התחלתי ללמוד באופן יסודי יותר את התחום הזה, ובניתי דרכו אפילו פרנסה. נקודה. מירה, תודה. האמת שמאוד קשה להגדיר, כי שולה היא גם אימא, היא גם חברה, היא גם סוג של גורו, יועצת כזאת, היא גם איזה מורה רוחנית, היא הרבה, היא מולטי שולה בשבילי. ולפעמים זה קצת קשה. למה זה קשה? כי לפעמים בא לבכות ושרק מישהו ישמע אותך. אבל כשמתקשרים לשולה אין מצב שרק שומעים. כי שולה היא במסגרת היותה מולטי שולה. אימא, קו נטוי יועצת רוחנית, קו נטוי מדרבנת לאומית, קו נטוי קרא לזה מה שאתה רוצה. תמיד מוציאה אותך מהשיחה עם איזה ספר של תובנות והרבה מחשבות שצריך לעשות וגם שיעורי בית. אבל מי שהולך עקב בצד אגודל לאחר העצות שלה, מובטח לו נאמנה שהוא יגיע אל היעד כשהוא מלא אנרגיות ולא מדולל כוחות, ושהוא מגלה שהזרעים בדמעה ברינה קוצרים. זאת שולה בשבילי. זו שהופכת את כל דמעות הזריעה שלי אחר כך לשמחת הקצין. שם הרי גולן, הושט היד וגבה, בדממה בוטחת מצבים, עצור בבדידות. ראשון בשבילי היא חברה הכי נאמנה שיכולה להיות, הכי מכילה שיכולה להיות, ואישה עם חן מיוחד במינו. היא לטעמי חקרנית גדולה, שמשתפת את חברותיה בחקירותיה, ומובילה לאיזשהו מחוזות שלא תמיד אתה מגיע בעצמך. הדינמיות של החקרנות הזאת, בכל מפגש שלי איתה, זה מגיע לכל מיני נקודות שאחר כך מובילות אותי למחשבות חדשות ומחוזות חדשים. שולה היא תרמילאית אמיתית במובן הזה. תרמילאי שמצד אחד הולך וחוקר ומסתכל ורואה וחווה את מה שהוא רואה, אבל מצד שני הוא גם בעל תרמיל מאוד מאוד גדול שאוסף לתוך התרמיל את כל האנשים שהוא פוגש, את כל החוויות של האנשים, יודע לפרש אותם, יודע להנחות אותם ככה באמת למחוזות מאוד מאוד מיוחדים. ושולה היא מוסרניקית גדולה, היא יודעת להגיד מוסר בצורה מאוד שולאית מיוחדת, שולמיתית. וכמו שנאמר, שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך כמחולת המחניים. יש בשולה את המחנות האלה שיודעים להרקיד אחד את השני, ואת כל מי שנפגש איתה, ככה נראה לי, כל מי שבא להתעמל אצלה, ומי שמוכנה לנשום אצלה, ומי שמוכנה לקבל טיפול רפלקסיולוגי, זאת שולה. זה באמת דמות מיוחדת במינה, שאני מאוד מאוד שמחה שאני הייתי זאת שדרבנה אותה לבוא ולגור בנוב ולהיות שכנתי. אז שולמית, שיהיה לך כל טוב שבעולם, מכל הלב, מעומק הלב, תמיד אוהבת אותה. היא לא דומה לאף אחת אחרת, לאף אחת תשובה.
חברה טובה. יש שני דברים נראים, אם אני חושבת על שולה בשני מישורים. מישור אחד זה, לדעתי, זכיתי בזה שהכרתי אותה, זכיתי בזה שאני שותפה לסוג התאבלות שהיא מעבירה. אני חושבת ואני בין התלמידות הוותיקות, ולא היה זיק לי לבוא יותר, אבל בכל זאת. מהבחינה הזו היא מורת דרך בשבילי. בכלל, החיים. כי דרך ההתאבלות זה לא התאבלות רגילה, וזה שיטה, זה שילוב שלי, אני מבינה של כמה שיטות, וכל אני לומדת ומוסיפה לנו. אני חושבת זוכה מי שמגיע אליה. זה תחום אחד שאני מאוד יודעת להוקיר ולהעריך את שולה כמורה לחיים, וכחברה, אני גם, זה במובן לי היום שזה זכיתי בחברה מדהימה, בכל מצב, בכל שמחה ואולי חלילה גם עצב, היא תמיד תהיה לצידך, ותמיד היא תדע לבוא ולשאול ולהגיד את הדברים הנכונים ולקחת אותך לשוחח על הנקודות הרגישות, חברה, פשוט חברה, אין לי מילים אחרות. מה בן אדם, איזה חבר הוא צריך יותר מזה, שיודעת להיות איתך ברגעים הנכונים ולשמוח איתך ולהיות פשוט איתך, להיות איתך בלא מובן המילה, אבל להרגיש אותך פשוט. אז אני חושבת זכיתי בחברה לחיים, פשוט. אז מזל טוב, ואריכות ימים, ובשורות טובות, ושנרקוד הרבה חתונות ושמחות, ואוהבת אותך, מתה עלייך. את יודעת שאני גם אוהבת את הילדים שלך, שהם בשבילי כמו הילדים שלי. בעצם לא סתם נפגשנו, הקדוש ברוך הוא הפגיש אותנו בכל שיהיה בשמחה. את שולה פגשתי לפני כמה שנים בעקבות פריצת דיסק, ודרך הטיפול בגוף שלי הגעתי איתה למקומות מאוד עמוקים בנפש, בהתנהלות שלי מול החברה, מול המשפחה, מול החיים שלי עצמם, ואני חושבת שהיא פתחה לי פתח מאוד מאוד מעניין, פורה ומחכים בחיים שלי. ואני מאוד, אני לא יודעת אם אני יכולה להגיד חייבת לה על זה, אבל אני מאוד מוכירה תודה על המקום שהביאה אותי. מה זאת שולה בשבילי? זה חיוך אמיתי, לבבי, חם. רואים את החיוך הזה לא רק בשפתיים, בכל נימי הפנים ובקיבוצים של העיניים, עם זוהר בעיניים, עם ברק. שולה דוגרית, ישירה, אין בעיה, לפעמים אפילו קצת מעליבה, אבל לא נעלבים. למה? יודעים מול מי עומדים ומה היא חושבת. זה בדיוק אנשים כלבבי. שולה אמיתית, חלוצה, טובה, בלי טיפת רוע, גם עם הרבה תמימות של הדור שלנו, האלה שגדלו עדיין בעידן אחר, פחות צינים, הרבה יותר רציניים ולוקחים הכל ככה בצורה מאוד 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 אמיתית וממלכתית. בקיצור, שולה אישה אמיתית, ובלי לדקלם לך את אשת חיל, את מדהימה, את מקסימה, ותמשיכי להיות ככה, ושלא תעיזי להשתנות, ואני לא מאמינה שבגיל 60 תשתני. אם עד היום לא השתנית, אז את תמשיכי ככה, אני בטוחה. עד 120, ואז נספור מההתחלה. אז כל טוב, והרבה מזל טוב, עם המשפחה, עם הבנים, עם הבנות, עם הקלות, ובכלל, שיהיה לך כיף ורק כיף. כל טוב, ממני, דליה, אוהבת, מתה עלייך. שולה היא אחות ליבי. פגשתי בה לפני
19 שנה ערך כשרק הגעתי לנוב, ונפשי נקשרה בנפשה מהרגע הראשון שפגשתי אותה, שהיא נכנסה אליי הביתה, יומיים אחרי שהגעתי אליי. אנחנו שתי נשים, שתי בנות, שונות לגמרי, לגמרי אחת מהשנייה. יש לנו מאפייני אישיות שונים, ובכל זאת החיבור בינינו כל כך מדויק והדוק. האמפתיה שלנו אחת לשנייה, הקרבה הנפשית הגדולה. אנחנו לא מתראות על בסיס של קפה ביום יום, אבל אנחנו כל יום מחוברות. פעם אחת. זהו, שאנחנו שתינו בנות 60. מה זה משמח ומרגש ומשלים ונינוח, ואנחנו לא תהיה לנו ברירה אלא נצעד עד ביחד עד הסוף. אוקיי, שולמית, הגעת לגיל 60 וזה נורא כיף. ואת יודעת, אומרים בפרקי אבות, טוב שכן קרוב מאח רחוק. אני תמיד חושבת על המשפט הזה. בעצם, אני חושבת שאתם, ואת כמובן כחברתי, התגלמות הטוב שכן קרוב מאח רחוק. למה? כי אח רחוק, אח זה כפייה, זה אין לך ברירה. אתה מקבל אותו, ואתה אוהב אותו, ושייך אליו, אם אתה רוצה או לא רוצה, וגם אם הוא רחוק. אבל שכן זה לא רק אחויות של איחוי, אלא זה גם מקום לשכינה. אנחנו נותנים בשכנות שלנו מקום לשכינה לשכון, ובבחירתנו. ואני חושבת שזכינו מאוד מאוד שקיבלנו שכנים, קצת אחורה. זה פשוט הרמקול. שקיבלנו שכנים כמוכם, אני חושבת שאני זכיתי שיש לי גם שכנה שעוזרת לי להשכין את השכינה, וגם אחות. ושכנה אחות זה, אני חושבת, המצב האידיאלי של יחסים. שזה גם בחירה, אבל זה גם איחוי. שולה יקרה, זה שני עשורים שאת במובן מסוים מביאה גאולה לעולם. גאולה לגוף וגאולה לנפש. אבל בשונה מנבואת יחזקאל, במקום לקרב את עצמותינו אישה לרעותה, את מרווחת לנו אותן, ומפיחה בנו רוח חדשה. וחלל בנוי כדי לקבל את המציאות, להכיל אותה ואת שנותינו החולפות להן בשובה ונחת. תודות מקרב לב יקרה שלי. יוסיף השם לך כהנה וכהנה, שנים טובות ובריאות, להמשיך בנחת, במפעל חייך חיינו. תודה. עכשיו, השיעור של שולה. שולה היא קוראת כל פעם את הקטע ומסבירה לי, ואנחנו מדברות על הנושא הזה. זה הקשר שלי של שולה. והיא מאוד קשורה אליי, ואני מאוד, וכל פעם שהיא גומרת את השיעור, אני לא אומרת לה תודה רבה. אני אומרת לך שיהיה לך למצווה. אמרתי לה, אני לא אגיד לך מה זה תודה רבה. זה מצווה מה שאת עושה לי. אז אני אומרת לה שיהיה לך למצווה. אז היא צוברת, אמרתי דברים מצווה. זה הקשר שלי עם שולה. יפה? 12 שנה חליתי בסרטן. ובהתחלה שמרתי את זה בסוד. לא, חוץ מהמשפחה הקרובה, אף אחד לא ידע. שכנים, חברים, משפחה רחוקה. אף אחד לא ידע. את שולה הכרתי לפני כן, היכרות די שטחית. זה של שלום. ואז אנחנו יום אחד נפגשות באיזשהו אירוע במתנ"ס, ושולה שואלת אותי ככה סתם, מה שלומך? ואז היא מסתכלת עליי ככה, במין מבט כזה, שמסתכל עליי כאילו מבפנים,
ואני יודעת שאני לא יכולה להגיד לה הכל בסדר, כי אני מרגישה שאני לא יכולה לשקר לה. ואז אני אומרת לה, יש לי סרטן. עכשיו, כשאת מספרת למישהו שיש לך סרטן, בדרך כלל יש שתי תגובות, או רחמים או פחד. ואצל שולה, שולה מסתכלת עליי, ובעיניים שלה אני לא רואה לא רחמים ולא פחד. אני רואה איזה מין סוג של סקרנות מאוד גדולה. מין סקרנות. יש פה משהו, נראה מה אפשר לעשות עם זה. כי שולה היא כזאת, היא מסתכלת עליך והיא רואה אותך מבפנים, לא מבחוץ. בשבילי חברה טובה, שבאיזשהו שלב בחיים החלטנו שבשביל היחסים הטובים אנחנו לא נערב פוליטיקה ביחסים. היא מורה, היא מרפאה, ובעיקר היא מישהי שרואה אותך מבפנים ואי אפשר לשקר לה. זהו. יום הולדת שמח. חבל לי שאני לא איתך עכשיו במסיבה, אבל שולחת לך את כל אהבתי מרחוק. שיהיו לך עוד המון שנים טובות, מקסימות, שהיו לך עד עכשיו ויותר. תמשיכי תמיד לנסות להתפתח ולגלות צדדים חדשים בעצמך ובעולם. אני מאוד מעריכה אותך על הדברים שאת עושה. בן אדם קסום בעיניי, ואני כל כך שמחה שאת אימא שלי. אני אוהבת אותך. יום הולדת שמח. Dear Shula, greetings from Euless, Texas, USA. Please forgive me for speaking in English, but it's really the only way I can express my thoughts to you today. It hardly seems possible that it's over 40 years since we first met. You were studying for Bagrut, I think, and I was a recent college graduate on my first big adventure. It was even before I knew you had a sweet, wonderful big brother. At first I knew you simply as my sister-in-law, fun-loving, interesting, and adventurous. Then I knew you as a busy mother, devoted and loving, surrounded by all your babies. And now, after so many years have gone by, I know your many accomplishments, your thirst for knowledge, your exuberance for life, and your incredible energy. I've been the recipient of so many kindnesses, so much good advice, and your smile, your joy, and your infectious laugh. I've seen your devotion to your parents and to your always growing family, and I am proud and blessed to know you now as sister and friend for life. Shula, אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך מזל טוב על 120. הלו שולה, אני רוצה להצטרף לשירי ולאחל לך הרבה מזל טוב וכל טוב, ושתמשיכי להיות בריאה וחזקה ונחמדה, שתמשיכי לטפל באבא כמו שתמיד עשית, ורציתי שגם לאחל לכל המשפחה הרבה הצלחה והרבה מזל טוב יחד עם אמא. להתראות לכם ושלום שלום. לדודה שולה הכי שיש. אני מאחל לך יום הולדת שמח כמו שמגיע לדודה כל כך חמודה. איזה מזל שאת בחיים שלנו. אני אוהב אותך ואני מקווה שה60 השנים הבאות יהיו אפילו יותר טוב מהשנים הראשונות. באהבה, דניאל. אוהבים אותך סבתא, אנחנו מתגעגעים לך ואנחנו רוצים כבר לבוא לישראל. אנחנו אוהבים אותך ואנחנו רוצים שתהיי חזקה ושתהיי בריאה. אמן. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא
ותודה לך אשתי, ותודה לריבונו של עולם שנתן לי אותך. פעם התחתנתי עם בחורה צעירה יפהפייה ומשכת, ולא ידעתי איזה אוצר יש מעבר לדברים היפים האלה. אז פשוט תמשיכי ותגדלי עוד ועוד טוב לעולם, ועוד ועוד יופי. את כל השמחה שהייתה בך, את כל השמחה שיש בך, בעזרת השם, את כל השמחה והאהבה שתהיה לך. פשוט תודה לריבונו שלם שזיכה אותי יחד איתך לגדול, לגדל להקה גדולה של ילדים, להתפתח, ובעזרת השם להוסיף עוד אור בעולם. הרבה שמחה יקירתי. שלום שלום לך, להתראות. סבתא שולה בשבילי היא סוג של אמא שנייה, דואגת ואוהבת בלי גבולות. גם ברגעים שמחים וגם ברגעים קשים היא נותנת את עצמה עד הסוף. אמא בשבילי זה אישה עם הרבה חיות והרבה אומץ, הרבה תעוזה והרבה חום. ובזמן האחרון הכי מתחדד לי שהיא עם המון המון חסד. והיא אימא, אני אוהבת אותה. ואני מאחל לך אימא שתמשיכי לגלות את החלל הפנוי, שתגלי עוד ועוד מקום בחלל הפנוי לעוד אנשים, ותתקני את העולם כמו שאת מנסה. אוהב אותך. סבתא שולה בשבילי היא האימא הכי טובה בעולם שאני מאוד מאוד אוהב, וגם סוג של חברה קרובה שתמיד מבינה ויודעת מה לייעץ. אוהבים אותך סבתא שולה! אני ממש מבסוט על החמות שלי. כי אני יכול לריב איתה, אני יכול להגיד לה מה שאני רוצה בפרצוף, והיא תגיד לי מה שהיא רוצה בפרצוף. והיא יכולה להגיד לי, אוי, אתה כזה נודניק, אתה כל כך מעצבן אותי. וזה הצחיק אותי, כי זאת שולה. וזה כיף לי, אני שמח מאוד. ואני כל כך שמחה שאת אימא שלי. אני אוהבת אותך. יום הולדת שמח. מזל טוב לסבתא שולה. הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן והטוריה והשבריה. למה כבר לא רואים אותם? למה זאב? תסביר לי למה. לאן הם ברחו? לאן? שולקלה, מזל טוב.